שלום לכולם, מתקדמים בתוך ירמיהו, ואנחנו היום בפרק ה', ואני רוצה לתת לכם תרגיל מתוך החוויה שלי בלימוד ירמיהו מתחילת הדרך. אתם זוכרים שסיפרתי שעמדתי לפני ספר עם 52 פרקים, והרגשתי שבלגן אחד גדול, שאתה לא יודע איפה אתה נמצא. אתה נמצא בירמיהו בימי יאשיהו, כשהוא רוצה לראות תיקון מהימים הקשים של מנשה, שהוא רוצה לראות את הרפורמה הדתית והלאומית, שעם חוזר לעצמו, זה ימי יאשיהו, או שהוא נמצא בימי יהויקים, כשהוא עומד מול בית המלך וטוען, בונה ביתו בלא צדק, והוא מתאר על התיקונים החברתיים שצריך לעשות כדי לזכות ולחיות בארץ, נכון? או שהוא נמצא בימי צדקיהו, שכבר נבוכדנצר מלך בבל נמצא במקום, וירמיהו מנסה לעצור את הדרדרת של המרד. תיכנעו ותחיו, לא למרוד, לא למרוד. זה הסיפור הגדול של ירמיהו בימי צדקיהו. אז עכשיו אנחנו קוראים את פרק ה', והתרגיל הוא לנסות ולשאול את עצמנו, מה הם נקודות האחיזה? כשלא כתוב לנו לא שם של מלך ולא שנה, מה נקודת האחיזה בפרק כדי להגיד מאיזה חלק של שלושת החלקים אנחנו נמצאים? אז אנחנו קודם כל נקשיב ביחד לפרק ה', ואחרי זה קצת נדבר. יאללה, עומר, אליך. אנחנו ירמיהו, פרק ה', בסדר? תקרא, סליחה, אנחנו צריכים את ה... להשמיע את הסאונד, ועכשיו אפשר. אוקיי. הנה אנחנו. ירמיהו, פרק ה'. שוטטו בחוצות ירושלים, וראו נא ודעו, ובקשו ברחובותיה. אם תמצאו איש, אם יש עושה משפט מבקש אמונה, ואסלח לה. ואם חי אדוני יאמרו, לכן לשקר יישברו. אדוני, עיניך הלא לאמונה, הקית אותם ולא חלו, כי ליתם מענו כחת מוסר. חיזקו פניהם מסלע, מענו לשוב. ואני אמרתי, אך דלים הם, נועלו כי לא ידעו דרך אדוני, משפט אלוהיהם. אלכה לי אל הגדולים, ואדברה אותם, כי המה ידעו דרך אדוני, משפט אלוהיהם. אך המה יחדיו, שברו עול, ניתקו מוסרות. על כן, הקם אריה מיער, זאב ערבות ישודדם, נמר שוקד על עריהם, כל היוצא מהנה יתרף, כי רבו פשעיהם. עצמו משובותיהם. אלה זאת אסלח לך, בנייך עזבוני, וישבעו בלא אלוהים, ואסביע אותם, וינאפו, ובית זונה יתגודדו. סוסים מיוזנים משקים היו, איש אל אשת רעהו יצהלו. העל אלה לא אפקוד, נאום אדוני, ואם בגוי אשר כזה, לא תתנקם נפשי, עלו ושרותיה ושחטו, וחלה אל תעשו, הסירו נטישותיה, כי לא לאדוני המה. כי בגוד בגדו בי בית ישראל ובית יהודה, נאום אדוני. כי חשו באדוני, ויאמרו לא הוא, ולא תבוא עלינו רעה, וחרב ורעב לא נראה. והנביאים יהיו לרוח. והדיבר אין בהם, כה יעשה להם. לכן, כה אמר אדוני אלוהי צבאות, יען דברכם את הדבר הזה, הנני נותן דברי בפיך לאש, והעם הזה עצים ואכלתם. הנני מביא עליכם גוי ממרחק בית ישראל, נאום אדוני. גוי איתן הוא, גוי מעולם הוא, גוי לא תדע לשונו, ולא תשמע מה ידבר. אשפתו כקבר פתוח, כולם גיבורים. ואכל כצירך, ולחמך יאכלו בניך ובנותיך. יאכל צונך ובקריך,
יאכל גפנך ותאנתך, ירושש ערי מבצריך, אשר אתה בוטח בהנה בחרב. וגם בימים ההמה, נאום אדוני, לא אעשה איתכם קלה. והיה כי תאמרו, תחת מה עשה אדוני אלוהינו לנו את כל אלה, ואמרת עליהם, כאשר עזבתם אותי, ותעבדו אלוהי נחר בארצכם, כן תעבדו זרים בארץ לא לכם. הגידו זאת בבית יעקב, והשמיעוה ויהודה למור. שמעו נא זאת, עם שחל ואין לב, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. האותי לא תיראו, נאום אדוני, אם מפני לא תחילו, אשר שמתי חול גבול לים, חוק עולם ולא יעברנו, ויתגעשו ולא יוכלו, והמו גלב ולא יעברנו. ולעם הזה היה לב סורר ומורה, שרו וילכו. ולא אמרו בלבבם, נירא נא את אדוני אלוהינו הנותן גשם יורה ומלקוש בעיתו, שבועות חוקות קציר ישמור לנו. אבנותיכם היטו אלה, וחטותיכם מנעו הטוב מכם. כי נמצאו ועמי רשעים, ישור כשח יקושים, הציבו משחית אנשים ילכודו, ככלוב מה לאוף, כן בתיהם מלאים מרמה, על כן גדלו ויעשירו. שמנו, עשתו, גם עברו דברי רע, דין לא דנו, דין יתום ויצליחו, ומשפט אביונים לא שפטו. העל אלה לא אפקוד נאום אדוני, אם בגוי אשר כזה לא תתנקם נפשי. שמע ושערורה נהייתה בארץ, הנביאים ניבאו בשקר, והכהנים ירדו על ידיהם, ועמי אהבוכן, ומה תעשו לאחריתה? וואו, אני סוגר את המסך כדי קודם כל לראות אתכם. אני הקלטתי את השיעור הזה מבעוד מועד כדי לא להפסיד את הלימוד, אבל אני חמישי בבוקר נאלצתי לא להיות פיזית. אז אני לא יכול לקרוא את הצ'אטים שאתם כותבים לי עכשיו, אבל זה פרק נורא נורא מטלטל. שאלתי בהתחלה, ככה לפני שהקשבנו לפרק, לאיזה תקופה אני יכול לנסות לשייך את הדברים, ויש פה משהו קצת מבלבל. בואו נלך בדרך השלילה. תקופה של צדקיהו, מלך יהודה, המלך לא, הנביא, סליחה, לא מתעסק עם עזיבת השם, זה לא הנושא. האנשים דווקא מתפללים ועובדים את השם, אבל הם מתנסים מאוד מאוד מבחינת העוצמה הצבאית והביטחונית שלהם. הם רוצים למרוד במלך בבל, וזה הנושא שמעסיק את ירמיהו יותר מכל. הוא רוצה להגיד להם, תפסיקו להתעצם כל כך, תהיו קשובים יותר קשב פנימי, תיכנעו, תיכנעו, זה הנושא בימי צדקיהו. זה לא הנושא כאן. הנושא כאן הוא הנושא של הייאוש המוחלט מהנטישה של עם את אלוהיו. התקווה, האם זה יכול להשתנות? איך זה ישתנה? בדרך כלל אתה שואל את עצמך, מה יכול לגרום לתהליכי שינוי עומק בחברה? נכון, אתה רואה חברה שהולכת לאיזשהו נתיב מסוים, אתה אומר, מי יגרום להם לצאת מהסיפור שלהם לאיזה מקום של התעוררות, משהו שינפץ את השגרה הזאת של השכחה? אני רוצה כמובן לטעון שאנחנו נמצאים עדיין בימי יושיהו, אבל בשביל זה אנחנו צריכים קשב מאוד מאוד עמוק. אני רק אזכיר. ימי יושיהו הם ארוכים, אבל עיקרם מבחינת ירמיהו, משנת 13 ליושיהו ועד מותו של יושיהו, זה בעצם משנת 627 לפני הספירה ועד 609 לפני הספירה. זה השנים, אלה השנים שאנחנו מדברים עליהם. בסדר, כמעט 20 שנות ככה יושיהו, ששם קורית הרפורמה הגדולה שיושיהו עושה גם בנושא הדתי וגם בנושא הלאומי. הוא מנסה לעורר, אבל את מי?
העם הזה היה שקוע עשרות רבות בשנים בתרבות אשור, בתרבות של חומר, בתרבות של שכחה. יש לנו רגע אחד בתולדות התנ״ך שנותן לנו את האפשרות, או אם תרצו אפילו את ההזדמנות, לראות איך נראתה החברה לפני הרפורמה. כי ירמיהו הוא בעיצומו של הדבר, בתוך החוויה עצמה. יש לנו נביא אחד שכתוב עליו שהוא בימי יאשיהו, והוא מתאר לנו ממש ממש את החברה, ואני חושב שאם אנחנו נתבונן בנביא הזה שמתאר את יאשיהו, נדמה לי שזה ישכנע אותנו לזהות את הפרק שלנו עם ימי יאשיהו. בואו תסתכלו בבקשה איתי בצפניה פרק א', אתם רואים צפניה בן כושי, בן גדליה, בן אמריה, בן חזקיה, בימי יאשיהו בן עמון. הוא מתאר פה אסוף אסף מעל האדמה, אסף אדם, בהמה, אסף עוף שמיים ודגי הים. יש פה איזה קטסטרופה גדולה שתהיה על יהודה ועל יושבי ירושלים, והכרעתי מן המקום הזה את שאר הבעל, את שם הכמרים עם הכהנים, את המשתחווים על הגגות לצבא השמיים, את המשתחווים הנשבעים לאדוני והנשבעים במלכם, ואת הנסוגים מאחורי אדוני, ואשר לא ביקשו את אדוני ולא דרשו. זאת אומרת, יש לנו כאלה שאומרים, עזבו אותנו מאדוני, לא רוצים, יש לנו את מה שיש לנו, מה יש לנו? יש לנו שרים ובני מלך שרוקדים, פקדתי על הדולג על המפתן, ממלאים את בית אדוניהם חמס ומרמה. אז הוא אומר, ביום ההוא קול צעקה משאר הדגים, יללה מן המשנה. יש פה איזה רגע גדול שהוא אומר, אני אחפש את ירושלים בנרות, שזה אומר, אני הולך לעשות בדיקת חמץ בירושלים, ומה אני אמצא שם? הופקדתי על האנשים הקופאים על שמריהם. האומרים בלבבם, לא ייטיב אדוני ולא ירע. אנחנו לבד, אלוהים לא קשור אלינו בכלל, ואני סוגר את ספר צפניה. ועכשיו אני רוצה עם הצלילים האלה להיכנס לתוך הפרק שלנו ולטעון, על זה מדבר ירמיהו. הוא כמעט, הוא לא מיואש, כי ירמיהו צריך להגיד, בעצם אף פעם לא ממש מיואש. הוא במצב קשה, אבל לא מיואש. אז בואו יחד איתי, בסדר? קודם כל, אתם רואים את הנרות של צפניה, נכון? ביום הוא אחפש את ירושלים בנרות, שוטטו, אומר ירמיהו, בחוצות ירושלים, וראונה, ודעו ובקשו ברחובותיה, אם תמצאו איש, אם יש עושה משפט, מבקש אמונה, ואסלח לה. רגע, תחזיקו את הפסוק הזה מול העיניים, ותגידו, איזה מדהים. אתם זוכרים, אני סגרתי את המסך, אתם זוכרים את אברהם אבינו, עומד מול הקדוש ברוך הוא, שהולך להחריב את סדום ואומר, אולי יש 50 צדיקים, אולי 40, 30, 20, 10? וזהו. ב-10, אברהם שב למקומו. אברהם שב למקומו ואומר, אין, זה לא יעזור, כי אין 10 צדיקים בסדום. אומר ירמיהו הנביא, אני נלחם על אחד. שוטטו בחוצות ירושלים, תגידו לי, אם יש איש, מבקש אמונה, אני צריך אדם אחד שעליו תיבנה כל הארץ. זה כל מה שמבקש ירמיהו, זה מדהים, נכון? כאילו הוא הולך בנתיב של אברהם עד הקצה. תחפשו איש, אם יש עושה משפט, מבקש אמונה ואסלח לה. ועכשיו מה? אין, אין איש, ואיפן כה וכה ביער כי אין. ואז הוא אומר, תסתכל. ואם חי אדוני אומר, ולכן לשקר ישבהו, הם יכולים להשתמש בשם השם, אבל זה שקר. אדוני, עיניך לא לאמונה, הקיטע אותם ולא חלו, קיליתם מענו כחת מוסר, חיזקו פניהם מסלע מענו לשוב, ואין עם מי לדבר. אני אמרתי, מסכנים, דלים, נועלו, לא ידעו דרך אדוני משפט אלוהים. למה אנשים לא יודעים את הדרך? מי השם? על מי נושא? מי נושא באחריות? שהם לא יודעים את דרך השם. האחריות הבלעדית היא על אלחליל הגדולים, ואדברה אותם, כי המה ידעו דרך אדוני משפט אלוהים. זאת אומרת, קודם כל הולכים אל הגדולים. הגדולים זה המנהיגים. אם אתה רואה, אומר ירמיהו כאן בצורה הכי הכי ברורה, אתה רואה חברה שלמה באמת באובדן דרך, אין מחפש צדק, אין מחפש מוסר, אנשים איבדו את זה. אז מי נושא באחריות? אומר ירמיהו, אני חייב ללכת אל הגדולים. אלך אל הגדולים ואדברה אותם, כי הם, מה עניינם?
הגדולים יודעים את דרך השם. הם יודעים את משפט אלוהים, ולכן אני נושא אליהם את עיניי. אני הולך לדבר את דברי תוכחות אל הגדולים, אבל הם יחד, אומר ירמיהו, שברו עול, ניתקו מוסרות. זאת אומרת, הם לגמרי מפורקים מקבלת עול מלכות שמיים. אז הוא ממשיך, הם יחטפו. על כן יקם אריה מיער, זאב ערבות וכו' וכו' וכו'. על זו, אז הוא אומר, מה אתה רוצה? הם עזבו אותי, וישבו בלא אלוהים, והסביע אותם ואינפו, בתזונה התגודדו, ואז הוא מתאר, חברה מפורקת לגמרי, חברה שבשר משחיתים, אתם רואים את הדבר, בגוד בגדו בי, כי חשו, והנביאים, מה יהיה איתם? הנביאים יהיו לרוח, הדיבר אין בהם, כה יעשה להם, אין מנהיגות שמסוגלת לייצר רוח, ששומרת על איזה חיים מסודרים של משפט, של צדקה, ואז עובר הנביא ירמיהו, עובר לחלק הבא, והחלק הבא הוא חלק קשה. מהפסוק כאן, מפסוק תתווה, הוא מתאר, הנני מביא עליכם גוי ממרחק. זאת אומרת, עכשיו, בואו רגע, תחזיקו ראש, אנחנו בפסוק, אתם רואים תתווה, ואני סוגר את המסך, בסדר, אתם זוכרים היטב היטב, את הימים שלפני ירמיהו, לפני יושיהו. אם אני שואל אתכם, מה המצב בירושלים מבחינה ביטחונית? בסדר? סתם, מבחינה ביטחונית. מתי פעם אחרונה זקני ירושלים זוכרים חרב שעברה בארץ? מתי זה היה? אני אזכיר לכם. אנחנו נמצאים עכשיו אי שם בימי יושיהו, שזה אומר, נגיד, סתם, 620, 630, בסדר, 620 יותר הגיוני, לפני הספיר. מה היה 100 שנה קודם? 100 שנה קודם, ימי אשור, סנחריב עולה על ירושלים ב-701, כי ירושלים מרדה באשור. בימי אחז חיו בשלום. כולה אלילית בשלום. פרובינציה של אשור. ימי חזקיהו מרד, סנחריב עולה ומשמיד את כל שפלת יהודה, ונותרה בציון כסוכה בקרן. ירושלים שרדה. זה קורה ב-701 לפני הספירה. כמה זמן עבר? 80 שנה. חרב לא נראתה בארץ. 80 שנה שמה? של מנשה, נכון? יש לנו המון המון שנות מנשה, אחרי זה קצת המון, ותחילת ימי יושיהו, ובימים האלה אין חרב בירושלים. למה אין חרב בירושלים? כי אשור, כי אשור היא שמש גדולה ממזרח שמש עד מבואו, היא הכל, היא האמונה שלנו, היא התקווה שלנו, היא הדת שלנו, היא הפולחן שלנו, היא התרבות שלנו, אנחנו אשור, ולכן אין חרב בארץ. ואז מלחמת העולם הגדולה, שמתנהלת במסופוטמיה, בבל תוקפת את אשור, יחד עם הווה דוחפת אותה, ומתחילה להכניע אותה, וכאן המלחמה לא נמצאת. המלחמה לא מגיעה אלינו עדיין. היא תגיע. היא תגיע כשבבל תצליח לנצח את המערכה בטורקיה, בקרקמיש, אז נבוכדנצר יבוא להילחם עם מצרים, ויגיע גם אלינו. אבל זה ייקח עוד המון זמן. כרגע אנחנו בימי שלום. מה קורה בימי שלום, אומר צפניה הנביא? שוקדים אנשים, שוקדים על שמריהם, ישנים. אנשים אומרים, עזבו עכשיו, לא צריך להתפלל, לא צריך לעורר את האלוהות הזאת. אנחנו חיים בשקט תחת כנפי אשור. עשרות רבות בשנים, שקט גדול בירושלים, שקט של אלילות אשורית נטולת יהדות. יהודים ללא יהדות. ככה נראית ירושלים. וירמיהו מסתובב ואומר, אתם לא רואים. האלילות הזאת משחיתה אותנו, כי היא נושאת בתוכה תרבות. זה לא רק דת שאני מתפלל לאיזה פסל, אלא אנחנו הכל פרוץ. כל הערכים שמחזיקים את הסט הזה של תורת משה, שהיא אומרת מה? אומרת אלוהים הוא אדון, וכולנו, כולל כולנו משרתיו, וכל אדם נברא בצלם, ויש משמעות למילים שלנו, לשבועה שלנו, ולאחריות ההדדית שלנו. אתם זוכרים את המודל הזה של צדקה ומשפט, הכל מפורק. כשיש חברה אלילית, חברה אלילית אומרת, כולנו בעצם חיים
מול האלוהים ואיש הישר בעיניו. אין לנו סולידריות, אין לנו את המקום של הברית הזאת שקושרת אותנו לנאמנות, וזה מה שמתאר ירמיהו, ואז הוא אומר, תשימו לב, וזה החלק הזה של הפרק. אומר ירמיהו, מכיוון שהגדולים שהלכתי אליהם, אין לי מי לדבר, הנביאים אטומים לגמרי, אני רואה מה הולך לקרות, אתם זוכרים פרק א', ביום ראשון? מצפון תיפתח הרעה. עכשיו פתאום ירמיהו מסרטט מי יגיע ואיך הוא יגיע. עכשיו, הוא לא מזכיר שם. הוא לא אומר, הצבא הבבלי יגיע על ירושלים. תסתכלו עוד פעם בפסוקים, ותראו כמה הוא מקפיד לא להגיד שם, אבל הוא רואה איזה גוי ממרחק. אתם רואים את זה? פסוק תתוו. גוי ממרחק, בית ישראל נאום אדוני, גוי איתן, גוי מעולם, גוי לא תדע לשונו. אשפתו כקבר פתוח, כולם גיבורים. הוא מתאר פה משהו ענק שהולך לעלות ולהשמיד את ירושלים כמו הרבה. אתם רואים, אכל קצירך ולחמך, יאכלו בניך ובנותיך, יאכל צנך ובקריך. אנחנו לא יודעים מי זה הגוי הזה שאני לא יודע את לשונו, אבל הוא יגיע ויפשוט על הארץ ככה, ירושש אותנו, יחלה אותנו, ואפילו כמעט לא אעשה אתכם כאלה. אם זה מזכיר לכם משהו, אז אתם חוזרים איתי באמת 100 שנה לאחור, ואנחנו עוברים ככה להצצה קטנה אל החוויה של הנביא ישעיהו לפני 100 שנה. אותו דבר כשהוא רוצה לתאר את זה שהנבואה כבר לא יכולה לרפא את השברים. אני עכשיו פותח פה בישעיהו פרק A, אתם רואים? על כן חרף אדוני בעמו, וית ידו עליו, ויקהו, וירגזו הערים בתי, נבלתם כסוכה, כסוכה בקרב חוצות, בכל זאת לא שבה פה ועוד ידו נטויה, אז מה הוא יעשה? הוא יביא גוי מרחוק, ונשא נס לגויים מרחוק, ושרק לו מקצה הארץ, והנה מהרה, קל יבוא, אין עייף, אין כושל, לא ינום ולא ישן, לא נפתח אזור חלציו, לא ניתק שרוך נעליו, שחיציו שנונים, קשתותיו דרוכות, פרסות סוסיו קצר נחשבו גלגיליו כסופה, שעגל או כלרבי, ישעק הכפירים ינהוג ויוכל טרף יפנית ואין מציל. כל זה התיאור של מה? של הגוי שיגיע מרחוק. מה השם שלו? אנחנו לא יודעים. לפני 120 שנה, מסוגר את המסך, כשישעיהו מתאר את הגוי מרחוק, אנחנו, לומדי התנ״ך, יודעים למי הוא התכוון. אנחנו יודעים שהוא התכוון למי? לאשור. לא בטוח שהמילים של ישעיהו, הנביא, הרואה, ידעו להגיד את המילה, אני רואה את תגלת פלא 10, אני רואה את שלמן 10, אני רואה את סרגון. לא, אבל הוא ידע את הגוי מרחוק. ועכשיו עוברות 120 שנה, וירמיהו אומר את אותם מילים, אבל הפעם זה לא אשור, הפעם זה בבל. הפעם הוא אומר את אותם מילים, אני פותח את המסך, בדיוק אותו דבר. הנה אני מביא עליכם גוי ממרחק, לא תדע לבושו, לשונו, לא תשמע מה ידבר, והוא ירושש אותך. אבל בתוך זה ירמיהו כמו ירמיהו, גם בימים ההם הנאום אדוני לא אעשה איתכם קלה. שימו לב, זה מדהים, נכון? זה מזכיר לכם אולי, ואף גם זאת, אני סוגר את המסך, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא לחלותם. אין, המושג קלה אומר עד ולא עד בכלל. אתם תגיעו למצב מאוד מאוד קשה, אתם תגיעו לעזיבת ארץ, אתם, למה? כי עזבתם אותי. יש פה איזו מערכת מאוד מאוד קשה, ושוב אני חוזר, מתי זה יכול להיות? איפה זה יכול להיות? נדמה לי שזה לא טעות לומר שאנחנו נמצאים בניסיון לעורר את העם שכמעט כבר איבד את האמונה, ובואו נזכר. כשיושיהו יוצא לרפורמה הגדולה שלו, נכון, אני מזכיר לכם רק את ספר מלכים ודברי הימים. יושיהו עלה לשלטון, הוא היה ילד בן 8. בשנת 8 למלכותו, כשהוא היה בן 16, הוא התעורר פתאום לתשובה. בשנת 12 למלכותו, הוא כבר מתחיל לעשות את הרפורמה. בשנת 18 למלכותו, הוא מוצא את ספר התורה, הוא כבר בן 26. ואז לוקחים את ספר התורה, מגלים אותו בבדק הבית, בבית המקדש השומם הזה של שלמה. פותחים ורואים מגילה, ושפן הסופר נחרד ממה שעיניו רואות, והוא רץ לחולדה הנביאה, וחולדה הנביאה אומרת, זהו חורבן. אין פה שום מילה אחת של תקווה,
חולדה סותמת את הגולל על ירושלים. אנחנו נמצאים בימי בדק הבית, שזה אומר 18 שנה למלכותו של המלך, זה אומר 5 שנים מתחילת נבואתו של ירמיהו. ירמיהו עדיין צעיר מאוד. אנחנו נמצאים אי שם, אנחנו יכולים להגיד, נכון, שנת 622 לפני הספירה. זה השנה, זה בדק הבית. וחולדה אומרת, אבוד, תסתכלו, זה אבוד. ויושיהו אומר, לא אבוד, לא אבוד. צריך להיכנס בכל הכוח, לפעול לעורר את העם, לשוב אל עצמו, לשוב לזהות הפנימית שלו, לשוב אל הדופק החיים שהוא קיבל מתורת משה. ואתם שומעים את ירמיהו כאן, בתור קצין המבצעים של המלך יושיהו. נכון, זה נראה כל כך הגיוני, שאתה מסתובב ואומר, אין אדם, יש ייאוש, הנביאה, חולדה, מייאשת, ואומר הנביא, אני עכשיו בכל הכוחות שלי, אני פועל, תארו, יבוא גוי מרחוק. זה לא פרק מיואש, זה פרק שמאיים מאוד מאוד. הוא אומר, אם לא נתעורר דקה אחת לפני, זה יהיה מאוחר מדי. אז הוא אומר דבר נורא, נכון, אני ככה חוזר לשתי דקות אל הסיום של הפרק, נכון? אחרי שהוא מתאר את הגוי הנורא הזה, פסוק כ"ג, ולעם הזה היה לב סורר ומורה. סרו וילכו. אתם זוכרים את הביטוי הזה של בן סורר ומורה? לעם הזה, זה פרשת שבוע, נכון? בן סורר ומורה איננו שומע בקולנו ורגמו אותו באבנים. לעם הזה היה לב סורר ומורה, סרו וילכו. ולא אמרו בלבבם, נראה את אדוני אלוהינו נותן גשם, יורה ומלקוש ביתו, שבועות, חוקות, קציר, ישמור לנו. אני רוצה רגע, באמת שנייה אחת, זה כל כך יפה, לפעמים כל מיני משפטים או מילים כל כך מיוחדות, שנכנסות לנו בתוך הפרק ואנחנו עלולים חלילה לאבד אותם, אז אני רוצה להגיד שהמילים האלה, שהן כל כך עדינות, נכון? מה הם אומרים? יש גשם? אז הם לא אומרים, וואו, אלוהים נתן לנו את הגשם, יורה ומלכוש, נכון, בעיתו, שבועות חוקות קציר ישמור לנו. מה פירוש הכוונה כשהוא אומר שבועות חוקות קציר ישמור לנו? אנחנו מדברים על אולי ימי ספירת העומר, נכון? הימים שבו אנחנו בשבעה שבועות, יש לנו את חוק הקציר מהעומר של השעורים ועד שתי הלחם של החיטים, זה נקרא שבועות חוקות קציר ישמור לנו. איזה ביטוי מקסים. אומר, בזכות מה יש לנו שבועות חוקות קציר? כי הגשם ירד ביתו. אתם לא שמים לב שיש דיאלוג בין ארץ ושמיים, אומר ירמיהו לעם. ואז הוא ממשיך ואומר את המשפט החשוב, אבונותיכם היתו אלה, וחטותיכם מנעו הטוב מכם. זאת אומרת, תשימו לב, יש חטא שהוא גורם לחסימה של השמיים והארץ. אם אתם רואים שיש ניכור בעולם, שיעבוד בעולם, אויב בעולם, אז תבדקו את לבבכם. חטותיכם היו מבדילים ביניכם לבינו. איזה משפט פשוט כל כך של ירמיהו, נכון? זה לא איזה תיאולוגיה מסובכת, כי נמצאו בעמי רשעים, ישור כשח יקושים, זאת אומרת, הם כמו שדה מוקשים, הציבו משחית אנשים מלכודו, הוא מתאר איך ממש כולם בכלוב של מרמה, על כן גדלו ויעשירו, חברה שאין לה שום דבר חוץ מאדם שמסתרר על אדם. לא דנים דין יתום, משפט אביונים לא שפטו, ואז הוא אומר, מה אתם רוצים? על אלה לא אפקוד? בגוי כזה לא תתנקם נפשי, שמה שערורה נהייתה בארץ. אני לא יכול, זה כמו בסדום, הוא אומר, הקצה, הקטה, מה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני אחראי שחברה תתנהל, ואם היא מתנכרת לעצם החיים עצמם, אז מה אתם רוצים? על כזה לא תתנקם נפשי? הנביאים ניבאו בשקר, הכהנים ירדו על ידיהם, ועמי אהבו כן, ומה תעשו לאחריתם? זאת נבואה קשה, נבואה תוכחה, נבואה צועקת, אבל יש שם איזו אמירה שכל עניינה לייצר את השעון המעורר. ירמיהו עושה את זה להבנתי רק בפרק הזה, בפרק של ימי יאשיהו, שעדיין יש מלך שרוצה לתקן, יש עם עם עשרות שנים של תרדמת, ועכשיו צריך שעון מעורר עם עוצמה גדולה. וזה ירמיהו הנביא. שיהיה לנו יום מבורך.